עינת, מה נסגר? את וג'וזי? אין תגובה. לא, זה באמת, אבל זה... זה כאילו באמת... באמת קורה? באמת, באמת זה קורה, זאת אומרת. לא קורה כלום. זה לא שמועות. לא קורה כלום. תגידי, מה העירה אומרת על זה? לא שאלנו. אנחנו בטוחים שהיא מפרגנת. אני חייב לשאול אותך שאלה. כשאת ישבת בבית ואני ראיתי את זה והייתי בהלם. אוקיי. ואני מכיר אתכם, כן. כן. וראיתי שהיא עשתה את השני קווים האלה. בגללו. איך את הרגשת? או שהודיע לך קודם? אני עדיין אוהבת את עירה, הכל בסדר, אנחנו חברות היום. אין, משחק לא מאמין, אנחנו עדיין, נו? כן. אז אני לוקח את זה קשה ואת לוקחת את זה בקלות. ואני כבר לקחת את זה קל. אחי, קח את זה בקלות. אני אישה בת 50, הכל קל. קח את זה בקלות, אחי. והרומן עם ג'וזי זה משהו לוהט כאילו, אה? אין תגובה. אין תגובה. ביי יוש! ביי ביי!